יש שני אחים קדושים בישראל, רבי זושה ורבי אלימלך מליז'נסק. היו שני אחים קדושים, טהורים, היו לוקחים על עצמם גלויות. יום אחד הם מגיעים לאיזה עיירה, מגיעים, אין להם איפה לישון, הם לא מכירים אף אחד, בא אליהם איזה ילד אחד, בן 9. שלום, שלום, כבוד הרב, כבוד הרב, בואו אלינו הביתה, תערכו אצלנו בבית. ולא, למה שנבוא אליך? איפה הורים שלך? אל תדאגו, הורים שלי יסכימו, אני אדבר איתם. הגיעו אליהם הביתה. זה היה בערב שבת. אמא, אמא, רואים ילד, צדיק עם כיפה, והאמא בכלל בלי כיסוי ראש, בלי כלום. רואים את האבא, אין לו כיפה אפילו. ראה אותם, שם את הכיפה הלבנה של הבר מצוות, ככה, לצאת ידי חובה. מה? מה זה? הוא הסתכל על אח שלו, אומר לו, מה זה הדבר הזה? יכול להיות שיש להם ילד כזה. נשארו לשבת. כל השבת, הילד הזה העיר להם פנים, דברי תורה, שירים, איזה יופי. סוף השבת, שני האחים הקדושים באו לאמא. תגידו לי, איזה מצווה עשיתם שיצא לכם ילד כזה? הוא אמר, אבל אנחנו לא עושים כלום. אין דבר כזה. אין דבר כזה! לא יכול להיות! מה אתם עושים שיצא לכם ילד כזה צדיק? מה, אתם עורמים בסתר, לישיבות, לאיזה אברך, לאיזה רב? הרב, לא כמו, כמו שכולם תורמים, לא משהו עכשיו מעבר לגדר הטבע. משהו, אתה יודע. אין דבר כזה שאתם לא עושים איזה משהו ענק, זה לא יכול להיות. אתם לא עושים איזה משהו, הרב, לא. כלום. ספרי לי, מה בעלך עושה? כלום. מה כלום? לא יכול להיות, גברת. תחשבי על איזה משהו מיוחד שהוא עושה, לא יכול להיות שהוא לא עושה כלום. אני אגיד לך, הרב, נראה לי, לא יודעת, נראה לי שזה זה, לא יודעת אם זה זה. מה, תספרי לי. תראה, אתם התארחתם לנו פה ביום שבת, אבל יום שבת שאתם פה, זה לא היה נראה כמו יום שבת אצלנו ככה ביום-יום, ככה שזה זה. מה, תסבירי לי. אני בסעודה שלישי יושבת עם בעלי, הוא מתחיל לשיר שירי שבת. אני עושה את הברכת המזון, הולכת, הבן שלי קצת נשאר איתו גם שר. ואז היא מספרת שהבעל שלה מגיע לשיר וזקני לגדל בנים ובני בנים. הוא מתחיל לפקוט! הוא בוכה! שעה אני מנסה רק להרגיע אותו! תזכה אותי אבא לגדל בנים ובני בנים צדיקים. אתם יודעים מי זה היה הרב הזה? אומרים רבותינו רבי דוד מסלובוצ'קה. היה רב גדול. רב גדול מאוד. יצא ממה? לא מהורים קדושים וטהורים. יצא מזה שאבא שלו היה בוכה עליו דמעות.